בוקר טוב. בטח לי. מדבר עורך דין ראובן. יודע. מה שלומך? בלחץ. מה הציפייה שלך? חיובית. מה הכיוון שאתה חושב? איך אתה מרגיש? בסדר, אבל אני בדקתי כל שעתיים בממוצע. בדקת כל שעתיים בממוצע ועדיין לא ראית את ההחלטה של הוועדה. לא, כי בדקתי 20 שעתיים. יפה. אני נרגש ושמח לספר לך שהחל מה-1.4.2026 קיבלת 100% אי כושר לצמיתות, והמשמעות היא שאתה והמוסד לביטוח לאומי סיימתם. יש לך קצבה מלאה עד יומך האחרון. שעה טובה.